זו המכתבה של אליעזר בן יהודה. כמו שאפשר לראות מהגובה, הוא לא ישב. המשוגע הגדול הרעיון חשש שאם הוא ישב הוא עלול להירדם, עבד בלילות. עבד כך בעמידה, כשמעל העיניים השלט הזה, היום קצר והמלאכה מרובה. כל מעטפה כזו היא בעצם דיון במילה, שבסופו של דבר נכנסה לתוך המילון שלו. יש כאן מובאות, האיש היה חכם שאין לתאר בכלל, מובאות של כל המקומות שהוא הכיר במקורות, המילון שלו הוא גם קונקורדנציה. טקסי, טקסי, כן? מי שקצת יותר מגיל 25, אולי הוא זוכר שפעם הוא טקסי או טקסי. המילה החדשה, מונית, במקום טקסי, קודמה בלעג וקלס. אין ספק שהיו נימוקים לשוניים טובים למונית, אבל טקסי הוא טקסי הוא טקסי בכל מקום בעולם. עכשיו צריך לאכול את הכובע. יש לנו מדור באתר שאנחנו קוראים לו מן השטח. ואנחנו בעצם פונים אל השטח, פונים אל הציבור, ומבקשים מהציבור עזרה. איך אומרים בעברית קאפקק? ואנחנו הצענו את ההצעות האלה ופנינו לציבור וביקשנו אם יש לכם עוד הצעות ומה דעתכם על ההצעות שלנו.